אוקיי, הנה הדרכה שלי לסופרגול. אני עכשיו אלמד אתכם קצת דברים על סופרגול. את רובם אתם לא יודעים, אני מקווה. הנה סופרגול, זה האלבום 2013-2014. והנה כוכבי ברצלונה, מסי, ניימר, איניאסטה וצ'אבי. עכשיו, קלף הזהב, חפשו את קלף הזהב במעטפות הדמויים. מי שזוכה בקלף הזהב מקבל אייפון 5. הנה כל החלקים של הפלייסטיישן חוץ מ7 ו8, החלקים היחידים שחסרים לי. הנה למונדיאל בברזיל, מי שמתעניין, מי שמשלים את כל האלבום, משלים את האלבום, רואים שכתוב כאן. טס למונדיאל בברזיל, אבא וילד. הנה עכשיו הוכחה שבאמת זוכים באייפון 5, רוצים לזכות באייפון 5, חפשו קלף זהב. עכשיו הנה עשה מקדונלדס. איתי שכטר, גל בראל, ברק יצחק, מאור בוזגלו, ברק בלש, מוחמד קליבאץ, טלב טוואט, חרדה פריצה, מרען הלל, עופר קריאף, גוסטבו בוקולי. עכשיו נמשיך. לא כל אלה עשה מקדונלדס, יש עוד, אבל לא כל אלה זה כל עשה מקדונלדס, יש עוד הרבה עשה מקדונלדס, אבל כל אלה כן עשה מקדונלדס באמת. הנה האלבומים שיש לי. עכשיו אני אראה לכם את כל האלבומים בתמונה גדולה. היסטוריה של סופרגול. הסמל של מכבי תל אביב, שתי החצאים של מכבי תל אביב. עכשיו פאול סוזו, הנה כל השחקנים שלי של מכבי תל אביב. אחרי זה אני כמובן אראה בתמונה גדולה. שתי החצאים של מכבי חיפה, סמל. הנה הסמל, משמרה. אוקיי, הנה כל השחקנים שלי של מכבי חיפה. אוקיי, עכשיו הנה הפועל תל אביב שלי, הסמל, שתי החצאים. כל שחקנים, כמובן שאחרי זה אני אראה אותם בתמונה גדולה. את כל הדף הזה השלמתי, כמו ששמתם לב, אבל את הדף הזה לא. עכשיו הכל בתמונה גדולה. עכשיו אני אעבור. השלמתי את כל החצאים חוץ משתי חצאים, ואני לא לבד. יש לי עוד ילדים שעזרו לי, הם איתי באוזן. עכשיו שתי חצאים והסמל. השלמתי את כל הסמלים, ונשארו לי עוד שתי חצאים להשלים את כל החצאים. הנה השחקנים שלי מבני יהודה תל אביב, כמו שראיתם. עכשיו הכל בתמונה גדולה. עכשיו קוראים לו מעבור דף. הנה כל סדרת הקפטנים, השלמתי את כולם. יש לך לי העניין נבקת, אני לא נפברדה יוסידור,